בנדיט, בוא, יש לי משהו שאתה רוצה, בוא בנדיט. היי מותיק שלי, היי מותיקה שלי. בנדיט, בוא. בוא תראה, יש לי פה משהו שאתה רוצה. בוא תראה מה זה. אולי יצא ככה. גרב. זה גרב מסריחת ביותר. שווה ביותר. ו... נו, תיקח. מה אתה מחפש? מקום רטוב ועסיסי. והנה. מצאת. מה אתה עושה? זהו? לקחת? אז תיקח. תיקח, יא מאפן, אני מצלם אותך. טוב, בוא ננסה את זה שוב. בנדיט. אז קרה לי, את רוצה גרב? אני רוצה גרב. גרב מסריחה ביותר. לא. לא תפס. בנדיט. בנדיט. מה יש לנו פה? גרב. יאללה, תיקח, זה לא אוסף של הגרביים שלך, או שאתה לוקח... כן, הנה. היי, סוקס, סוקס, סוקס. This is mine! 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 יש על המחבור. ביי ביי. זהו, זו הפעם האחרונה שראיתי את הגרב הזאת. ביי בנדיט! בוא תגיד שלום, יא מניאק. רואים רק את הזנב שלו. נו? לא רוצה, לא צריך. ביי.